ואומר רבי שלמה מרדוס, וכמה צריך האדם לשמור את עצמו לבל ישים עוול ודיבה על חברו, ורק יסתכל במעלות חברו ויעלים עינה מחסרונו. כמה צריך רק בזה להתאמץ לו לראות חסרונות. תראה איך הוא אוכל, איך הוא מתפרע על האוכל הזה. למה אתה רואה, מסכן, יומיים לא אוכל כבר, מה אתה רוצה? תן לו, תן. אל תסתכל לך, תסתכל למקום אחר, מה אתה מסתכל שם? מה תסתכל על זה? צריך לשמור את עצמו, אומר שלמה מרדומסק. ורק יסתכל במעלות חברו ויעלים עינו מחסרונו. לא רצה לראות, לא ראיתי, לא. כי זהו שנאמר, מי האיש החפץ חיים רב ימים? לראות אותו. מי רוצה לחיות? מי רוצה ליהנות פה? מי רוצה לקייף פה? לראות טוב, רק את הטוב אתה רואה. כאשר אליי אתמול יהודי לאוטו, אומר לי, הרב, כתבתי ספר, אסור לדבר בבית כנסת. כמה חמור לדבר בבית כנסת. יופי. בכנסת שלי כולם מדברים, הרב, אני אחליף בית כנסת? אמרתי לו, תחליף את העין. כולם מדברים דברי תורה. אתה רואה אותם מדברים דברי חולים, אתה רואה אותם מדברים דברי תורה, אני לא רואה שהם מדברים דברי חולים. אני רואה אותם מדברים דברי תורה, כולם הזה. הוא שואל מה שלומי, מה שלומי, חולה הייתה בית חולים, הוא שואל מה שלומי, אשתו, אלה נפלה, שברת הרגל. כולם דברי תורה מדברים, מצוות ביקור חולים. אם לא תשנה את העין שלך, אמרתי לו, אתה תחליף את הבית, תחליף את האישה, תחליף את הבית כנסת, את כולם. כתבת ספר, כל הכבוד, זהו, עשה את ההשתדלות שלך. והיום אתה רואה את הבית כנסת אצלך, כולם צדיקים. הוא היה עמום. הוא אמר לי, הרב, אתה רציני? אמרתי לו, כן. תראה, תשנה את העין, אין, לא רואה חסרון. לא הביט אבן ביעקב, לא רואה, לא רואה. לא רואה. זה מה שהשם רוצה. הרב שהבית כנסת שלך יש לו את המצווה לראות, אתה אין לך מצווה לראות. אתה יש לך את מצווה, איזה צדיקים, איזה יהודים, איך בהם להתפלל, מסכנים, צרות, עם בעיות, עם קשיים. אין לו כסף לאכול, הוא בא להתפלל, תראה מה זה, עוזב את העבודה, עוזב את הביזנס. השם רוצה שאתה תראה, אתה לא תראה חיסרון מאף אחד.